שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שני, ה-16 למאי 2016. פותחים את הבוקר עם ירח ובתולה במולות לחירון, זה זמן שהוא יותר רגיש, בוקר שבו אנחנו יכולים לסלוח לעצמנו, אנחנו מרגישים קצת כמו חיה פגועה, או אם אנחנו נתקלים בכאלו לאורך הבוקר שלנו, זמן פשוט to take it easy, ולדעת ש... יש עבודה רגשית שיכולה לקרות בזמן הזה שלוקחת לא מעט אנרגיה, וגם אם זה לא בדיוק ככה אצלכם בבוקר ואתם עוברים אותו חלק, נהדר, אין בזה שום בעיה, כי בצהריים יש כבר אספקט מאוד חיובי בשמיים, שמש במשולש לירח, זה זמן שבו החיים תופסים אורח יותר קליל, יותר אופטימי ויותר נעים, מזרימה קדימה יותר חלקה, ואז הירח הופך להיות שחור עד השעה 8 בערב והכל הופך להיות יותר מינורי, ולעומת זאת לא מחשיבים את זה כאילו, כי זה מדובר פה באסטרולוגיה מודרנית, אבל הירח כן עושה משולש לכוכב וסטה שעושה את אחר הצהריים והערב למאוד מיוחדים מבחינה אנרגטית, זמן נהדר לפולחנים קדושים, ואני לוקח את זה כמושג מאוד רחב, כל דבר שהוא חשוב לכם בחיים, שאתם נהנים לעשות אותו, שחשוב לכם לקדם, אותו כפולחן קדוש, פולחן קדוש שלכם, ואחר הצהריים והערב הם דווקא זמן מצוין לקדם כאלה נושאים, לא להתחיל כאלה נושאים, אבל להמשיך קידום של כאלה נושאים. יש לנו גם 135 למרקורי, בלילה בשעה 9 בערב, זמן שצריך להיזהר בכבישים, זמן שכדאי גם להיזהר במילותינו, כי דברים יכולים להשתבש קצת, ומי שיהיה ער מאוד מאוחר בלילה יוכל ליהנות גם ממשושה למרס שמביא לילה אנרגטי במיוחד, יהיה לנו אולי חלומות מאוד מעניינים בלילה. תזכרו שוונוס עדיין צרופה על ידי השמש וזה ייקח עוד קצת זמן, וכרגע כל מה שקשור להרמוניה, לאיך שאנחנו מביאים כסף בחיים ולמערכות היחסים שלנו, נמצא תחת סוג של בחינה מחודשת ומאותגר כרגע, אז להיות קשובים לכל הנושאים האלה בחיים, ולקחת דברים קדימה למרות הקשיים. שיהיה לנו יום חיובי, ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילה, להתראות.